היום אנחנו יוצאים למסע חדש, לבנות את דגם בית מקדש העתיד. לא כזיכרון מן העבר, אלא כחזון חי, אמיתי וקיים. חזון שמחבר בינינו ומאחד אותנו. מזכיר לכולנו מהו החזון הלאומי של עם ישראל. הדגם הזה הוא של כולנו. כל תמיכה שלכם תעזור להצלחת הפרויקט. אתם תהיו חלק מהחזון הזה. חזון של עם שבונה את עתידו באהבה, באמונה ובגאווה לאומית. שבנה הרבה בתים בכל פינות העיר ומכיר כל סמטה. כדי להקים את המיזם ולבנות את דגם בית מקדש העתיד, פתחתי בפרויקט בהדסטארט שפועל בשיטת הכל או כלום. כדי שהוא יצא לאור, אנחנו צריכים להגיע ליעד. ורק ביחד איתכם נוכל לעשות את זה. יש מגוון תשורות לתומכים, ואני מזמין אתכם לבחור את התשורה שלכם ולהצטרף אלינו למסע המרגש הזה. הוא יושב מצריפו